בזהירות, כלומר, בלי שהיא תיגע גם בהפסה אחרת, כמובן, ואנחנו מדברים רק על הנושא שבתוך הקופסה בלבד. גם כשסיימנו עם העניין הזה, אנחנו לוקחים את הקופסה ובזהירות מחליקים אותה בחזרה למקומה בלי שהיא תיגע באף קופסה אחרת, ובזה נגמר הדיון. לעומת זאת, המוח הנשי, לא דורס את הנשים, שמה, הכל זה חוטים, הכל קשור לכסף, קשור לאהבה, קשור לאמא של אשתי, קשור לחולים, קשור לבילי, קשור לכל... והכל זה ביס, ביס, והדבר הזה צריך להזין באנרגיה. הדבר הזה להזין באנרגיה, והאנרגיה נקראת רגשות. עכשיו, לא שלגברים אין מאורעות שקשורים ברגשות, רק שאנחנו אף פעם לא מצליחים לאחזר אותם, כי אנחנו פשוט אכפת לנו בדיוק. אז... כן, ככה זה עובד. עכשיו, קחו אירוע, תקשרו אותו לרגשות, והנה, אתם זוכרים אותו כבר לכל החיים. אצל גברים זה כמעט לא קורה הדבר הזה. עכשיו, גבר, תתפלאו, מסתבר שגם אצלנו יש חוטים, אבל אצלנו הם לא קשורים בשום דבר. אנחנו יכולים, החוטים במוח הגברי עובדים בצורה של מספיק כדי שהגבר יחיה. כי פתאום שהגבר יכול לנשום גם בלי לחשוב. זה מין פטנט כזה. אז עכשיו, אני יושב, ואשתי תעבור, ואני יושב ככה, ואבהה בכלום, ופתאום היא תגיד, אוי, אני חושבת שהוא מת. ואני אסתובב ואגיד, אני, כשאמרתי שיש לנו קופסאות, יש לנו גם עוד קופסה אחת, שהיא הקופסה המועדפת על הגברי, על הדברים. היא קופסת הכלום מאומה. זאת קופסה מיוחדת שבה אין שום דבר. זאת הקופסה הובאה למה אוהבים להשתמש בה בכל עת. זאת אגב הסיבה שגברים משתמשים בקופסה של הכלום, ונשים לא יכולות להבין את זה, מה זה כלום? לכן אישה מתחרפלת כשהיא רואה גבר שהוא לא עושה כלום. זה בדיוק הסיבה. כי נשים לא מסוגלות להבין את זה. זה מה שרציתי להגיד לכם. אישה מתחרפלת כפיים לרון. כפיים לרון, מוכר.